למה מסר אחד כל כך חשוב לעסק שלכם, ואיך המוח האנושי עובד בקבלת החלטות בעקבות אותו המסר. אז בואו נתחיל מדוגמה פשוטה. אתם מטיילים בטיילת רעבים, ובא לכם סטייק טוב. אתם מצד אחד רואים מסעדה אחת עם תפריט ענק, בשר, פסטות, סלטים, דגים, בורקסים, קינוחים, הכל. ואז מהצד השני אתם רואים מסעדה אחרת. התפריט קצר, בשר, רק בשר. סטייקים ונתחים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. לאן תלכו? זה לא קשור למחיר, זה לא קשור לעיצוב, וזה לא קשור אפילו לאיכות כי עוד לא טעמתם. זה קשור למשהו אחר לגמרי. המוח שלכם שואל שאלה אחת פשוטה. מי פה בשבילי? המוח האנושי שונא להתאמץ. הוא עייף מההחלטות, הוא רוצה ודאות, והוא רוצה שמישהו יעשה לו סדר. מסעדה שמנסה לפנות לכולם, משדרת בלי להגיד מילה, אין לי זהות ברורה. המוח שלכם מתרגם את זה אוטומטית אם הם לכולם, הם כנראה לא הכי טובים בשום דבר. לעומת זאת, מסעדה שאומרת, זה מי שאני, זה מה שאני עושה, ואם אתם אוהבים את זה, בואו אליי. היא לא מבקשת שתבחרו בה, היא מסננת מראש. וכאן מגיע הקטע שרוב בעלי עסקים מפספסים. מסר אחיד לא נועד למשוך כמה שיותר אנשים. מסר אחיד נועד להקל על ההחלטה של האדם הנכון. עסקים חושבים שמסר זה משהו שיווקי. בפועל, מסר הוא מנגנון של קבלת החלטות. כשאין מסר אחד ברור, הלקוח צריך לבחור לבד. וכשהלקוח צריך לבחור לבד, הוא לרוב לא בוחר בכם. עסק שאומר, אנחנו גם זולים, גם איכותיים, גם מהירים, גם פרימיום, גם אישיים, גם לכולם. הוא בעצם אומר, אין לי זהות, תחליט אתה. ועסק עם מסר אחד ברור, אומר את הדבר הבא, זה מי שאני, זה למי שאני מתאים, וזה מה שתקבלו פה. כן, זה מסנן, וכן, זה לא מתאים לכולם. אבל מי שכן מתאים, נכנס הרבה יותר מהר. עם הרבה פחות התנגדויות, ועם הרבה יותר ביטחון. וזה נכון לכל עסק. זה נכון לחדרי כושר, ולקליניקות, ולמסעדות, ולקצביות, לכל עסקי הביוטי. כי מסר אחיד לא מצמצם את העסק. הוא פשוט עונה ללקוח על השאלה הכי חשובה שיש. האם זה המקום שלי? ומי שזה לא המקום שלו, טוב מאוד שהוא לא נכנס. תחשבו על זה.